יש פה ממשלה של 61 ח"כים שהבעיה היא שכל אחד הוא ראש ממשלה. הבעיה היא שכל אחד ראש ממשלה, וכנראה שלאף אחד אין אמון אמיתי בראש הממשלה. ראינו כאן לפני שבוע, כאשר היה פה דיון קשה על הורדת גיל העבודה לגיל 13, ראש הממשלה, להערכתי, הבין שהחוק הזה חוק לא טוב, ואז ביקש ממציעת החוק, חברת כנסת חדשה, נגיד כמוני, מסיעה בקואליציה, וביקש ממני לדחות את זה בשבוע. ולפני כל העולם, הביע בראש הממשלה את האמון אולי הכי ברור שיכול להיות. עשתה לו ככה, בהקשרים האלה. אנחנו אופוזיציה, אני לא הייתי עושה לראש הממשלה ככה, לפני כל העולם ולפני כל העולם. אם זה לא אי אמון בראש ממשלה, אז מה זה אי אמון? אבל אני רוצה להגיד לך עוד משהו. חברי חבר הכנסת מאיר כהן, אני רוצה להגיד לך משהו. תשמע, ישימו את שנינו, גם את שנינו. שבמקום שבו אנחנו גדלנו, ילדים זה לא היה ברכה. עד שבא החוק של גיל 13, של שר האוצר, לא. ואז אני הבנתי למה ילדים היה ברכה. ואפשר להביא את זה עוד פעם, נכון? אם בגיל 13 שולחים ילדים לעבוד, אז ילדים זה ברכה. נכון שיהיו הרבה ילדים? יהיו לנו, נכון? אפשר להוריד את זה גם. עוד יותר ברכה. עוד יותר ברכה. בסדר, אנחנו אולי לא בסדר שאנחנו לא שולחים את הילדים שלנו בגיל 13 לעבוד. הייתה להיות לנו ברכה הרבה יותר גדולה. אז מה אנחנו אומרים? שבמקום שבו אנחנו לא גדלנו, במקום שבו אנחנו גודלים, דימונה, שם ילדים זה ברכה גם היום. אתה גר בדימונה, לא? כן, גם אני גר בהושעיה. שם יש ילדים וזה ברכה גם היום, לא רק פעם. ואני באמת מצר על כך, אבל אני רוצה רגע להמשיך וללכת. תראו, אנחנו חיים פה במליאה ובאולם הזה כבר הרבה זמן. גם גברתי, גם את רואה את זה. הרי אתם יודעים שלדוגמה, חוק העמותות, אם היה שר חוץ, לא היינו מגיעים לזה. ושמעתי טיעון שלא שמעתם אותו. למה צריך לסמן אותם, את העמותות או את נציגי הגופים שבאים לכאן? בגלל שאנחנו נוכל להחליט אם אנחנו רוצים לפגוש אותם או לא. נכון? זה בדיוק הסימון המוצרים באירופה. מה רע זה נהדר? הרי עכשיו אני יסמנו בנורווגיה או בגרמניה יין שבא משילה או מאלקנה, ואולי זה יגביר את הביקוש. אז למה אנחנו נגד סימון מוצרים? אני אומר את זה בגלל שברור לי שאם היה שר חוץ אמיתי ולא ראש ממשלה, שהוא גם שר חוץ וגם שר כלכלה ואני כרגע וגם שר פנים, אז יכול להיות שמישהו היה מתייחס יותר ברצינות ליחסי החוץ של מדינת ישראל ומחבר את החוק הזה גם אליהם. ומבין שיכול להיות שהחוק הזה לא נתן למרשלת נורווגיה, אבל נתן לשייח מקטר אפשרות לממן את העמותות בכנסת, בגלל שזה מה שהוא אומר, זה בסדר. מדינה לא יכולה ונסמן אותה, אבל שייח קטרי שתומך בחמאס, אתה שומע, השר לוין, נכון? שייח קטרי שתומך בחמאס, אז הוא יכול, בלי סימון, הוא יכול להשקיע בנו. זה כל הכוחניות הצבועה הזאת של ממשלה של 61 שעושה הכל מהר מהר, לא בדברים המרכזיים, העיקר להעביר את כל החוקים הכי דרקוניים כדי שיש שם, ובסוף עוד אומרים שהעם אמר את דברו. כשאני רוצה להגיד העם אמר את דברו, אז אני רוצה לתת לכם דוגמה נוספת. מה, נגמר לי הזמן? אז רק עוד דקה אני יכול? משפט אחרון, משפט אחרון. מה אתה נותן לי? משפט אחרון? אחרון, כן. טוב, אז אני רוצה להגיד מי עוד לא מאמין בראש הממשלה, בסדר? ובזה באמת אני אסיים. אבל ממש ראש... ממש קצר. כן, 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 כן. אתה צריך 30 דקות. לא, לא. עד עכשיו הוא לא נאמין. עד עכשיו זה המבוא. לא, נכון. אבל אני רוצה להגיד מי עוד לא מאמין בראש הממשלה, למי אני מצטרף. לדוגמה, ליושב יש בקואליציה סיעה בשם ש"ס. ראש הממשלה אמר שם בוושינגטון שהרפורמים והקונסרבטיבים זה חלק מהעם היהודי והם ייהנו מזכויות שוות. ואז מה קרה? לפני שהוא בא לארץ אמר יושב ראש סיעת ש"ס,
לא תהיה הכרה ברפורמים ולא יעזרו להם הצהרות ראש הממשלה. תגידו, אם חבר קואליציה, בהמשך למה שכבר אמרתי קודם, אז אני מסיים. בקיצור, מה שרציתי להגיד שאני מצטרף לעמדת סיעת ש"ס ואני מבקש להביע אי אמון בראש הממשלה. תודה.